ציפורה. שלום רודי, מה נשמע? מה את עושה? איזה הפתעה, מרגשת, נעימה, יופי. מה שלומך? בסדר גמור. בואי תיכנסי, אנחנו עוד מעט מתחילים. באמת, תודה שבאת. זה ציפורה מהרשות השנייה, אתה לא מבין? זה הפוצית הכי גדולה שיש. דו פרצופית. אני חונק את מאיה מהיחסי ציבור, למה הזמין? מה אתה רוצה? מישהו הזמין אותם! אוי, אדוני הנשיא, אתה מוכן להירגע קצת? אתה לא מבין, זה מדובר בציפורה. אתה יודע מי זו ציפורה? ציפורה מהרשות השנייה. לא, היא יושבת לנו כמו קרצייה. היא רוצה עדות, היא רוצה גוונים, היא רוצה צבעים. יופי, מה זאת אומרת היא רוצה גוונים? מה, אנחנו חיים בימי הביניים? אתה יודע מה? בינינו היא צודקת, הלהקה שלך, תקשיב, יותר מדי לבנבנה. אין שם צבע, אין שם פרנק, צריך שם איזה פרנק אחד. אודי, אני לא מאמין איך שאתה מדבר. אני פרנק, טוב? ציון. שלא תעיז, שלא תעיז. סליחה, שוקי, תעשה לי טובה עכשיו ותעזוב את המקום, תן לי, תשאיר אותי איתו, בסדר?